שנה טובה למשתתפי פק"ל, משרתי המילואים, המשפחות, הילדים, לכולם. אנחנו נמצאים בתקופה מאוד מאוד משמעותית והיסטורית אפילו הייתי אומר לעם ישראל ולמדינת ישראל, ומערך המילואים עם המשרתים המדהימים שלו ועם המשפחות המדהימות שלהם נמצא בראש המאמץ הביטחוני ההיסטורי הזה. אני בטוח שנדע לנצח ונדע לעמוד במשימות בזכות האנשים, בזכות המשפחות שתומכות במשרתים ובזכות המשרתים שרתומים ועושים בשביל כולם ונלחמים בשביל כולם. אני כל פעם מחדש מתפעל ומתרגש לראות את הדבר הזה, ורציתי להגיד לכם תודה ולנצל את ההזדמנות ולאחל לכם שנה טובה ולהגיד לכם שהמשרתים הם באמת באמת עמוד התווך של ביטחון מדינת ישראל, והם עושים דברים מדהימים שעוד ידובר ויסופר עליהם רבות. אז אני מאחל לכל עם ישראל, במיוחד למשרתי המילואים ולמשפחות שלהם, שנה טובה, ושתזכו להיות כמה שיותר ביחד, כמה שיותר משפחה, ולחזור הביתה בשלום, ולהגיד תודה בשמי ובשם מדינת ישראל ובשם צה"ל. שאפו ענק, רק טוב.